האם ידעתם שצילום התחיל בכלל מחדר חשוך עם חור קטן? הכירו את הקאמרה האובסקורה. זו מערכת שהשתמשה באור כדי להקרין תמונה הפוכה. ומאז הקאמרה האובסקורה התקדמנו במגוון טכנולוגיות, החל מפילם עד היום שאנחנו משתמשים בסמארטפונים שלנו. איך מצלמות עובדות? מצלמה עובדת כמו העין שלנו. יש לה עדשה, צמצם ותריס. העדשה ממקדת את האור מבחוץ לתוך המצלמה. הצמצם שולט בכמות האור שנכנסת כמו בעצם האישון של העין שלנו. כשאנחנו נמצאים במקום חשוך, אז האישון נפתח, וכשאנחנו נמצאים באור יום או באור חזק, האישון נסגר. התריס קובע כמה זמן האור ייחשף לחיישן, ממש כמו האפפיים שלנו. ככל שאנחנו נעצום את העין יותר זמן, ככה בעצם פחות אור ייכנס ויהיה חשוך. אז אותו דבר במצלמה. זמן התריס הוא יותר מהיר, פחות אור נכנס. הפרמטרים האלה ועוד פרמטרים שנמצאים במצלמה קובעים את החשיפה של התמונה שלנו. משמע, יותר אור, תמונה בהירה יותר, פחות אור, תמונה כהה יותר, או חשוכה יותר. אז איזו מצלמה יותר מתאימה לכם? יש מצלמות קומפקטיות, יש מצלמות DSLR, יש מצלמות מירורלס, יש גם עדיין מצלמות פילם. מה שהכי טוב לכם זה מה שעובד לכם, מה שנוח לכם ומה שזמין לכם, ואיתו אתם יודעים לעבוד ולייצר את התכנים והתוצרים שלכם. זאת רק ההתחלה, וזאת הולכת להיות סדרת סרטונים שתעשה לכם סדר ביסודות הצילום, ותיתן לכם כלים באמת לדעת איך לנצל בצורה המיטבית כל מצלמה שיש לכם, אם זו מצלמה מקצועית ואם זו מצלמה מהסמארטפון. אז אני מזמינה אתכם להמשיך לעקוב אחריי ולעקוב אחרי הסדרה, הולך להיות מעניין.